HD. עודד, איך זה... תוריד את האוזניות, נו. איך זה לטוס בטיסה שלא נראה לי שתטוס ביותר, אלא אם כן תתחתן עם מישהי עשירה. על העין השטופה. לוקח לי אחר הצהריים חיובי, נוסע לנמל. לעצמי אני אומר בדרך, גם מזה עוד נצטרך להיגמל. עצמי אומר לי בהגיינו, מה, נתחיל כל יום להתעמל ולמלמל, מה נעשה, ג'וגינג? טרמינל, je t'aime, I love you, טרמינל בלמלה. הדלתות מנחשות אותי ונפתחות לי מעצמן, אני נכנס לאט עם הרבה טקס וישמן, בכל האינטרקונטיננטליה מדקדקת לי כאן וכאן. לוקח את עצמי לשירותים להירגע, מציץ אחר כך בראי רואה שם משוגע, חתיכות כמו טרמינל רבות יש מסוגה. עומדת שם קשתית, שני רימונים, הגיל גדול, זר קצה, כמו איזה מטען חשוד ליד דוכן סוויסר. קצין הביטחון תוקע בה, מבט חודר, שתם, I love you, טרמינל ולמל. רץ ללוח הטיסות למצוא לי המראה, יש לי סרט ציריך דרך דרום עוד שעה, רמקולים מנומסים נותנים לי התראה, גם בצד פתאום אני מרגיש כמו הפרעה, הולכת ונלחצת לי החוצה הפרעה, I love you, טרמינל ולמל. רץ בחזרה סוויסרה להספיק את טרמינל, חתיכות כמו אתה מדפדף בכל ג'ורנל, אחי כבר לא שם, קצין הביטחון כנ"ל. רמקולים מנומסים עם טון יותר תקיף, אני צריך כבר לעלות למעלה להשקיף, כאן בצד זה כל הזמן עולה. הנה כולם, כל החבר'ה גולשים, שימו לב כמה לאט, נתי פה הכי אחראי, איך הוא גולש לו לאט במדרון האי הזה. פראי. טוב, הנה ויקטור, תגיד משהו לוורד, ויקטור. ורד שלא מאמין, אותך מאוד. געגע אלייך. עוד כמה שעות ניפגש בעזרת השם. עוד כמה שעות ניפגש בעזרת השם. שלא מאמין, אותך מאוד. געגע אלייך. עוד כמה שעות ניפגש בעזרת השם. איזה מצילה! לא רעים, לא רעים. בטח שבא רגע. שאלתי, בואו תגיד משהו לליאם. מה קורה לכם, חבר'ה? מה אתה רוצה למסור לעינת פה? לפני זה אפילו בדק לסוף, עכשיו השטויות האלה, לא יכול להגיע. לפני רגע אפילו בדק... אין פה שום דבר מעניין, הכל משעמם, לא עושים פה שום דבר. דדה, אתה רוצה להגיד משהו לאהובה? הלו, אהובה! הלו, אהובה! איש את רואה הכל... אוי לא, ויקטור שוב נופל! ויקטור! טלג'ני איתך עכשיו, תגיד איזה משהו לליאם. תלול פה, חבל על הזמן, איפה דבר מרגע, אנחנו משתמשים פה את המתמונות, עושים פה חיים משוגעים, איזה כיף חיוך פה, חבל על הזמן. רגע, בואי נקפוץ! תאיים אותי קפוץ! מה פתאום? אסור לקפוץ! לאט, לא להשתורפת! רגע, תגיד לחזור, נקלט, סטור!
ככה נראה צילום עצמי של גולש מקצועי. זה הקטע שאנחנו תופסים את המהירות. תראו בלייב איך אני עושה בקלפי.